שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-9 ל-16 בספטמבר 2017. אז בואו נראה מה יש לנו השבוע, שנדע בכלל מה קורה למעלה בכוכבים. תשמעו רגע, בואו שנייה נהיה רציניים. הרבה פעמים לקוחות באים אליי ושואלים אותי, איך אני לוקחת את החלום שלי, איך אני לוקח את הרצון שלי ומגשים אותו פה במציאות. איך האסטרולוגיה יכולה לעזור לי לעשות את זה? ומה שאני אומר לאותם אנשים הרבה פעמים, זה אסטרולוגיה לא כל כך אכפת לה מה אתם רוצים ומה אתם לא רוצים. והדרך שיכולה לעזור לכם זה פשוט לחבר אתכם לזרם מסביב. אם אתם תכירו את הזרם מסביב טוב יותר, אם תזרמו איתו טוב יותר, אם תשתמשו בו טוב יותר, אתם גם תוכלו להגשים את החלומות שלכם בצורה יותר קלה. התנאים החיצוניים וההיכרות שלהם וההתחברות עם המקצב היקומי הזה מסייע לנו. אנחנו יודעים מתי לא לדחוף חזק, כי זה לא יביא תוצאות, ומתי להתאמץ. אוקיי, אז מה יש לנו השבוע בעצם בשמיים? בדיוק מרקורי נכנס לבתולה, היום, התשיעי לחודש, וכבר דיברתי על זה בשבוע שעבר, אבל מרקורי שאחראי על התנועה שלנו קדימה ועל כל היכולות השכליות שלנו, הדרך שלנו לאבד נתונים והדרך שלנו לפלוט נתונים, נמצא בכוכב השליטות, במזל השליטות שלו בתולה, וכל היכולות השכליות שלנו וההליכה שלנו קדימה בחיים היא יכולה להפוך להיות הרבה יותר מסודרת. אנחנו הופכים להיות יותר קפדניים ופרפקציוניסטים. אנחנו יכולים להפוך להיות הרבה יותר ביקורתיים, הן כלפי עצמנו והן כלפי אנשים בסביבתנו. אחד מהדברים שאנחנו צריכים לזכור עם המרקורי בבתולה הזה זה לשחרר, להבין שאנחנו לא יכולים לשלוט בהכל, לא צריכים לעשות הכל, להתרכז, להתפקס על חלקת הדשא הקטנה שלנו, לדאוג שהיא בריאה ומתוקנת, ואם נספיק לעשות את זה, אשרינו. ב-12 לחודש, הירח יהיה בתאומים, והוא יעמוד במרובה למרס בבתולה. יש פה קודם כל אנרגיה מאוד שכלית ואנרגיה מאוד יצרית. יש פה זמן של לא מעט ביקורת עם הבתולה הזאת, וזה עוד מרס בבתולה שאנחנו מדברים עליו, שזה לא מעט אגרסיות. לא מעט טסטוסטרון. אז ביום הזה באמת לשים לב, לא להתעצבן, במיוחד לא על דברים של ביקורת שיש לנו על עצמנו או על אחרים, לא להיות קטנוניים מדי, ובאופן כללי לשחרר קצת. לשחרר ולאמץ דרך שהיא יותר נקבית ופסיבית אפילו הייתי אומר, זורמת. קצת להוריד מהעומס המחשבתי. מהעומס והמקצב באופן כללי. ב-13 לחודש הירח יהיה מול שבתאי, במרובה לחירון, זה יום רגיש, יום להיזהר בו מקצת דכדוכים ודיכאונות, לא לתת יד לזאב השלילי בתוכנו, לא לתת לו אוכל באותו יום, וזה יום שיכול גם לסייע לנו לגעת בכאבים שאנחנו צריכים לרפא, ואני אומר את זה במיוחד באופן חיובי, אבל לגעת בכאבים זה לא דבר נעים, תשתדלו לעשות את זה בעדינות ובאהבה. 14 לחודש, או בעצם מה-13 ועד ה-15, ונוס, כוכב מערכות היחסים, האהבה, הסיפוק, ההכנסה של כסף ונכסים, הערך העצמי, יעמוד על ראש הדרקון. כשכוכב עומד על ראש הדרקון הוא מאוד מועצם אנרגטית. ראש הדרקון הוא בעצם שער אנרגטי, הוא נקודה מתמטית בשמיים, שנוצרת מההצלבה של המסלול של כדור הארץ סביב השמש, ומסלול הירח סביב כדור הארץ. וכשהם מגיעים לנקודה הזאת, הירח והשמש, יש ליקויים, או ליקוי חמה, או ליקוי לבנה. אז כל כוכב שמגיע לנקודות האלה הוא מאוד מועצם, זה כמו פתח אנרגטי. כשוונוס מגיעה לשם זה זמן מצוין, לחשוב על איך אנחנו רוצים שהעתיד שלנו יראה מבחינת הנושאים הוונוסיאנים.
זמן טוב להקדיש קצת מדיטציה או ויז'ן, או איך שאתם לא רוצים לקרוא לזה, או איך שאתם, איך שנוח לכם בעצם, אבל לעשות קצת חשיבה והתכווננות על איך אני מביאה או מביא יותר סיפוק לחיים שלי. איך אני מרפא את כל הנושא הזה של מערכות יחסים ואהבה, כדי שהוא יהיה יותר מתוקן אצלי בחיים. איך ההתנהלות שלי עם כסף ונכסים. ויותר מהכל, יותר מהכל, יותר מהכל. זה זמן מצוין לרפא את הערך העצמי. מרקורי, שכבר היה צמוד למרס לפני כמה שבועות, כשהוא הלך אחורה, עכשיו הולך כבר קדימה ומגיע אל מרס עוד פעם. זה שוב זמן שאנחנו צריכים להיזהר במילים שלנו, להיזהר לא לפלוט דברים שאנחנו לא חשבנו עליהם קודם ולא צפינו מה היו התוצאות שלהם בחיים שלנו. להיות יותר דיפלומטיים, להיות יותר מלאי טקט, לנשום לפני שאנחנו מדברים, ובכלל בהתנהלות שלנו קדימה בחיים, בתזוזתיות שלנו קדימה, להיזהר שהיא לא תהיה תזזיתית מדי, להיזהר שהיא לא תהיה אימפולסיבית מדי, להיזהר לא לקפוץ לבריכה בלי לבדוק מה עומק המים, אוקיי? זה זמן שנתון ליותר תאונות, גם דרכים, גם בבית, ולכן פשוט להיות טיפה יותר שקולים וזהירים. זה יהיה בשיא שלו ב-16 לחודש, אבל אנחנו נרגיש את זה גם בימים שמתקרבים ל-16, וגם קצת אחרי. השמש במרובה לשבתאי. השמש במרובה לשבתאי, אנחנו נרגיש את זה לכל אורך השבוע, זה יהיה בשיא שלו ב-14 לחודש. זמן שאנחנו צריכים לקחת את עצמנו יותר אחריות, ואין לנו כוח, ויש אתגרים, ווואו, מלא מה לעשות, ואנחנו עייפים. וחייבים להתבגר, וחייבים להיות רציניים, ויאללה, צריך כאילו להדק חגורות, ולשים דברים על הכתפיים, וכתפיים מורמות, וסנטר ישר, לנסוא את הנטל, ולעבוד דוגמה גם כן, לעשות את התפקיד שלי אל מול אחרים. אז זה זמן כזה שהוא דורשני, ושהוא מאתגר מהבחינות האלה. הוא יכול גם להיות יותר מאתגר עם בוסים בעבודה, ועם כל דמות פטריארכלית בחיים שלנו, כולל אבינו. ובכלל, הנושאים של אבא ובן יכולים לעלות על פני השטח בזמן הזה. גם נושאים של איך המהות הנשמתית שלי, הזריחה האישית שלי, הנה ג'ורג'יה, הזריחה הנשמתית, היא לא יכלה פשוט להעביר את הוידאו בלי שהיא תראה לכם את הזנב שלה, זה הרי ברור, נכון ג'ורג'יה? תכף אני אכניס אותך. אז איך בעצם השמש, המהות הנשמתית שלי, האור שבאתי לפזר פה בחיים, בעולם, מה שבאתי לעשות, הייעוד שלי, קשור לעבודה שלי. האם הם עובדים ביחד? תגידי שלום רגע לאנשים. שלום. שלום. זה ג'ורג'יה. שלום ג'ורג'יה. אז איך אותו ייעוד ואיך אותה מהות מתקשרת אל העבודה שלי ואל הקריירה שלי? האם הם אותו דבר? האם זה בעצם אותו תחום? האם זה משהו שונה לחלוטין? איך מגשרים? זאת גם יכולה להיות אחת מהתמות, אחד מהנושאים שאנחנו יכולים להתעסק בהם. ב-15 הירח יהיה בסרטן, זה כבר ירח מאוד רגשי ורגשני, הוא עוד מול פלוטו. אז חברים, דרמה, לסובב את הווליום למטה. אובססיביות וקומפולסיביות וטוטליות, סובב את הווליום למטה. לא להתעקע ברגע, להסתכל על דברים בצורה אסטרטגית והגיונית מעבר לימים. אוקיי? ב-17 אנחנו נגיע לסיאו של תהליך שבעצם מרגישים אותו כל השבוע, סרס במרובה לאורנוס. סרס מדברת על כמה שאנחנו נותנים לעולם, על השפע שזורם מאיתנו החוצה, ואורנוס מדבר על זה שצריך פה חידוש, צריך פה לשנות את איך שאנחנו נותנים ומקבלים בעולם. זה גם ברמה הציבורית, זה גם ברמה האישית. כמה אני נותן, כמה אני מקבל, האם אני נותר ריק? האם יעיל איך שאנחנו נותנים? אם אנחנו נותנים את מה שבאמת אנחנו צריכים לתת? אם אנחנו מקבלים באמת מה שאנחנו צריכים לקבל? זמן להתחדשות, זה יכול להיות גם זמן לניתוקים. לשים לזה לב, לא לזרוק את התינוק מהאמבטיה בהתקדמות שלנו קדימה. יופיטר יעמוד מול אורנוס, צדק מול אורנוס ב... 27 בערך לחודש, אבל אנחנו כבר יכולים להתחיל להרגיש את המולות הזאת. המולות הזאת היא דוחפת אותנו קדימה, והיא יכולה להעמיד חלקים שונים של
חלקים שונים של הציבור אחד מול השני, ברמה יותר רחבה. על מה אנחנו מדברים? מדברים על יופיטר, על צדק, שזה כל מערכת האמונות שלנו והאידיאולוגיה שלנו, ואנחנו נראה שם הרבה אנשים שמאמינים בפשטות, מאמינים ברוח, יכול להיות הרבה פעמים אנשים דתיים או אנשים רוחניים, אבל שאידיאולוגיה זה הקו המנחה, ויופיטר בצורה הכי נמוכה שלו יכול גם להיות גזענות. אל מול מי הוא עומד? מול אורנוס, שאומר כל בני האדם שווים, אוקיי? אנחנו מדברים על התקדמות, על קדמה, על העתיד, על משהו שהוא שכלתני, ולא סתם שכלתני, שכל גבוה, עם רעיונות אוטופיים, עם לקחת את האנושות הזאת לקצה כל יכולתויה. והוא בכלל מלגלג ומתנתק מכל החוסר תחכום הקשתי הזה, מכל הניאנדרטליות הזאת. ומצד שני, הקשת מסתכל על אורנוס, אומר, וואו, הטיפוס הזה אאוטסיידר לגמרי, הוא חוצני, הוא לא שייך, והוא לא מרגיש כלום. הוא רק בשכל שלו כל הזמן. הוא לא אמיתי, הוא צבוע. צי, יאללה, להתראות. סליחה על ההפרעות. אז שתי הכוחות האלה, שזה קצת כמו הדת והמדע, זה קצת כמו הרוח והשכל, זה ההתקדמות קדימה והמסורת, אוקיי? הישארות באמונה באיזשהו מקום. זה החוכמה הישנה והחוכמה החדשה. זה הרוח ו... אמרנו הרוח והמדע. אז אנחנו יכולים גם בחיים שלנו להרגיש שיש לנו צד אחד שנורא רוצה ללכת למקום שהוא הרבה יותר פשוט, הרבה יותר נינוח והרבה יותר זורם. קצת happy go lucky, מאמין שיהיה בסדר. ואין מקום שכל הזמן דוחף אותנו בשכלתנות קדימה. שלא נותן לנו להיות בחופש. וזה יכול לעורר הרבה מתחים עצביים. אז עוד פעם, לשים לזה לב, לקחת את הטוב בשני העולמות. לקחת האידיאולוגיות שלנו, לקחת את הידע המתקדם שלנו, ולהרים את שניהם למעלה לנקודה שלישית. לתת להם לעבוד בשיתוף פעולה. זה פחות או יותר מה שהיה לי להגיד לכם להשבוע. אני מאחל שזה יהיה שבוע מצוין. יש קורס שמתחיל השבוע, ויש גם קורסים שמתחילים בסוף החודש. אני אשמח לשמוע מכם אם אתם רוצים ללמוד אסטרולוגיה. וכמובן, לשיעורים פרטיים או ייעוצים ושאלות, אני תמיד פה. שיהיה לנו שבת שלום. תודה שהקשבתם.